לפרסם את ניסי הגאולה זה דבר שמופיע פעמים רבות בשיחותיו של הרבי מלך המשיח, בפרט בשנים נ"א נ"ב, לקחת את אותם ניסים ולפרסם אותם לכל. אני חושב שאני אחטא אם אוסיף עוד, ואין לי אלא להזמין לבמה את רותם חיים שי מקריית ארבע חברון לבוא ולשתף אותנו בסיפורו המיוחד. בבקשה. ברשות כבוד קדושת אדמו"ר שליט"א מלך המשיח, ברשות כל קהל החסידים הקדוש, זכיתי והרבי הזמין אותי לפה לכינוס ביום הקדוש הזה, ג' תמוז, לספר על נס גאולתי ממש, גאולה ממש שנעשה לי, וזכיתי שדווקא היום, ביום הקדוש הזה, הרבי הביא אותי לפה, בעזרת השם שזה יהיה ג' תמוז אחרון בגלות גם. גדלתי בקריית ארבע. תסתכלו לי שאני קורא מהזה, כי אחרת אני לא... להורים ומשפחה מדהימים, ואבא שהיה משלוחי הרבי מלך המשיח לעיר האבות. ברוך השם הייתה לי ילדות רגילה ושמחה מאוד. שמתי לב שהשיעולים פתאום מתחילים להציק לי בחיים. הייתה לי באמת ילדות בריאה, הכל היה טוב, שמח. פתאום בגיל 17 זה הגיע. התחלתי לראות בריצה, טיפוס שרים, עליות גדולות. פתאום היה לי קשה, הכל הלך והידרדר. הורידו לי פרופיל, אבל התגייסתי בכל זאת. המצב המשיך להידרדר, ובהמשך יצאתי מהצבא, הלכתי לישיבה בצפת, שם הצלחתי לשרוד רק כמה חודשים, עד שהריאות כבר לא עמדו בעליות אל הזל. וחזרתי לבית זמן לא רב אחר כך. פשוט קרסתי לגמרי, והגעתי לבית הרפואה שערי צדק במצב אנוש, שנהפך בין רגע לקריטי. הרופאים לא נתנו לי סיכויים לחיות, וקראו למשפחתי לבוא ולהיפרד ממני חס ושלום. אבא שלי כמובן שישר פנה לכתוב לרבי באגרות הקודש, והרבי כתב עד על שני רופאים מומחים בעיר הגדולה, וברך אותי ברפואה שלמה. כמובן שבאמת היו בדיוק שני רופאים מומחים לעניין שלי, ועד היום ברוך השם אני בקשר עם שניהם ועדיין מטופל על ידי אחד מהם. זה היה נס מאוד גדול. עברתי תקופה של שנה קשה ביותר, שלא היה סיכוי שאחיה, וברוך השם, בזכות ברכותיו המופלאות של הרבי שליט"א מלך המשיח, זכיתי להמשיך ולחיות, והברכות תמיד ליוו אותי בכל צעד בחיים. עצם זה שהרבי כתב לי רפואה שלמה, חינכו אותי שהרבי לא אומר סתם דברים חס ושלום. היה לי ברור שלא משנה מה התחזיות של הסטטיסטיקה במציאות של העולם ומה הפחדים של הרופאים, לי ברור שכשיש רפואה שלמה מהרבי מלך המשיח, זה אומר שאזכה לחיות בוודאות ועד הגאולה. ברוך השם, 13 שנים חייתי בבריאות טובה. 13 שנים חייתי בבריאות טובה, כאשר בזמן הזה אני מנגן בחתונות ובכל מיני הופעות, מצלם באירועים, מלמד מוזיקה בישיבות באזור, במתנס הקהילתי, ומנחה הרכבים מוזיקליים. לפני 3.5 שנים, אחת הרופאות במחלקת הריאות מסתכלת על התוצאות של תפקודי הריאות ומעדת אותי שהמצב לא טוב, וש100% מהצעירים שהיה להם עקומה כזאת, כמו שבבדיקות שלי עכשיו, לא שרדו. ובאמת, תקופה קצרה אחר כך, גופי התחיל לדחות את הריאות, ולאט לאט הרגשתי שאני כבר לא מצליח לתפקד נורמלי. בהתחלה זה היה בעליות ומדרגות, ועד שזה הגיע גם לדברים פשוטים כמו להתכופף, לנגן, ואפילו הליכה בירידה נהייתה למשימה מאוד קשה. מתישהו גם התחלתי לשים לב שהצוות הרפואי שמלווה אותי כבר שנים רבות באהבה גדולה מראה פנים מודאגות כשהם פוגשים בי. בדרך כלל כשמגיעים ל-30% ריאות נכנסים לרשימה להמתנה, המתנה להשתלה. אצלי זה לא קרה. התחילו דיבורים על זה בצוות הרפואי, אבל רק בהמשך הבנתי מה העניין. אני מועמד להשתלה חוזרת, והסיכויים לשרוד לא גדולים בכלל. מתישהו כבר לא הייתה ברירה והמצב החמיר מאוד. מצאתי את עצמי בפגישה עם המנתח הראשי,
שבדק אותי והסביר לי לקראת מה אני הולך. עכשיו לי, בתור אחד שלא אוהב לשמוע דברים לא טובים, זה מאוד הפריע. כל הצוות יודע מהיכרות איתי שלא מעניין אותי מידע ופרטים בענייני המחלה. רק מה שאני צריך לדעת לאותו רגע. זה מיותר מבחינתי וחוסך דיכאונות מיותרים. אבל הגיע הזמן ומסתבר שאני חייב להיפגש עם המנתח, והוא חייב לפרט לי לפרטים מה הולך להיות. ישר אחרי שנפגשתי איתו ושמעתי תחזיות קודרות ומפחידות, השם ירחם, הוא הוסיף ואמר לי שאם אני אעבור את הניתוח, אז השיקום הוא ארוך מאוד. פה נשברתי. אני באמצע החיים, ברוך השם, מלא עשייה, ואין מצב שאני עכשיו כמה חודשים מאושפז. מה גם שזה איסורים מאוד גדולים להיות מאושפז המון זמן. ניגשתי ישר אחרי הפגישה לאחות הראשית שמנהלת במחלקה את הכל ושיתפתי אותה. היא אמרה לי דבר כזה, כשבאים להשתלה ראשונה ובאים יחסית בריאים וחזקים, אז לפי הספר זה עד שבוע טיפול נמרץ ועוד שבועיים מחלקה. הייתי כמה ימים בייאוש. הרבי הבטיח לי רפואה, אבל לא הבטיח לי כלום לגבי מה יקרה בדרך. ואז החלטתי שאני לוקח על עצמי הוספה בתורה ומצוות, ובפרט במצוות הצדקה, שהיא מקרבת את הגאולה ועל הדרך גם את הגאולה הפרטית. וככה מצאתי את עצמי בין השאר, מקבל על עצמי לקרוא כל יום את כל ספר תהילים ועד הגאולה בעזרת השם. בהתחלה היה קשה מאוד, ועוד יותר רציתי גאולה, אבל אחר כך ברור השם התאהבתי בזה, וזה נעשה חלק בלתי נפרד מסדר יומי. בינתיים, בכל הזמן הזה אני מחכה לתורם, אבל יש ועדה רפואית משפטית שהיא מחליטה מי יקבל ראשון את התרומה. וכמובן שכל מי שמחכה להשתלה ראשונה הוא קודם למי שמחכה להשתלה חוזרת, מה שמסביר למה רק 5% מגיעים לניתוח של השתלה חוזרת. לי אישית נשאר ממש קצת זמן, וכבר הלב שלי פרפר כמה פעמים בלילות האחרונים, ולפני שנמצא תורם הרגשתי כבר שזהו. 3 שבועות לפני ההשתלה אני יושב בביקור רופא אצל פרופסור קרמר, והוא מודיע לי בעצב שנכנסו עוד 3 לפניי לרשימה להשתלה, ויקח לי עוד זמן עד שיגיע תורי. ואני בכלל בקושי כבר חי, ואז פתאום זה הגיע, נס גלוי. בעודי נמצא באמצע ללמד, אני מקבל שיחה, וכתוב על הצג פרופסור קרמר. עניתי לו בהתרגשות גדולה, והוא הודיע לי שמצאו ריאות שברוך השם מתאימות בדיוק בשבילי, ושאל אותי אם אני מבחינתי מוכן ללכת על זה. כמובן שאמרתי לו שכן, והייתי מאושר מאוד. הבנתי אחר כך מהאחות הראשית שהוא כל כך התפעל מהתגובה, וסיפר לצוות בהתלהבות שהסכמתי, ועוד שהייתי בשמחה גדולה והתלהבות. הוא ממש התרשם מזה, התרגש. רק כדי שתבינו, אנשים לא ססים במיוחד ללכת על זה, ויש כאלה שרואים את זה כעלייה לגרדום, וזה המקום לציין ש3 שבועות לאחר ההשתלה הגיעה אלינו העובדת סוציאלית הראשית עם עוד מישהי מהצוות הרפואי, וסיפרה לנו שההשתלה שלי, זאת שכבר עברתי, אני רק מספר זה, היא תקדים לא יאומן, ושאני היחיד בארץ שהצליח לשרוד את הניתוח הזה של ההשתלה חוזרת, ועוד של 2 ריאות. היו כמה השתלות חוזרות שהצליחו, אבל זה היה של ריאה אחת, זה אחרת לגמרי. אחרי הטלפון עם פרופסור קרמר, הגעתי במהירות לבנינסון, ושם חיכו לי כבר משפחה וחברים, וקרה גם פה נס גדול. והריאות הגיעו בשלום לבלינסון. הרבה פעמים מחזירים את המועמד להשתלה הביתה, כי הריאות מהתורם לא שרדו בדרך לבית רפואה, ויש הרבה שזה קרה להם וגם נפטרו בעקבות זה. אבל בחסדי השם יתברך, הכניסו אותי לניתוח, וכמובן שרגע לפני הכניסה פתחנו באגרות הקודש, והתשובה הייתה מדהימה. ובוודאי ימלא כהוראת הרופאים, ובמילא יוכל להודיע בקרוב ממש השירותיו מצב בריאותו, ולאט לאט חוזר לעבודתו בקודש, כמובן ברישיונם של הנזכרים לאל. והרבי פה מדייק, אני באמת צריך את הרישיון של הרופאים כדי לחזור לעבודתי, אני עובד עם הרכבים מוזיקליים, אני מלמד מוזיקה בכל מיני מקומות, אני נכנס לכיתה או לאולפן הקלטות או חדר חזרות, אני בלי מערכת חיסונית אחרי הניתוח, וזה קצת בעייתי, צריך את הרישיון של הרופאים. וכיוון שחודש זה הוא חודש הגאולה והניסים של כלל ישראל, ונס גאולת רבנו הזקן, שבאמת הוא גם כן ניסים של כלל ישראל, וכידוע פתגם אדמו"ר הזקן, שתורת החסידות היא שייכת לכלל ישראל, הנה יקוים בנו עיבוי נשיאנו הקדושים, שיהיה גילוי עצמותנו, כל המציאות, העצם וההתפשטות, אשר בריאות כזו ברוחניות, זאת כמו שלקחתי על עצמי את התהילים, הוספה בתורה, נר מצווה בתורה, אור וצדקה, בדרך ממילא מביא בריאות. בריאות זה גם אותיות, אבא שלי קרא את זה כמו בריאות, בגשמיות.
על דרך זה, והשם יתברך יזכהו לפסר בשורות טובות על דרך זה בקרוב ממש. אכן מדהים. נכנסתי בשמחה גדולה מאוד לחדר ניתוח, והניתוח החל. הוא ערך מעל 12 שעות, ולקראת הסוף הכל הסתבך. וכבר כמעט איבדו אותי חס ושלום, והיו צריכים לבצע בי החייה ולהזרים המון מנות דם. ברוך השם, הניתוח הסתיים, והמנתח הראשי אמר למשפחתי שזה הניתוח הכי מסובך שהוא עשה עד היום, והם לא הבינו איך שרדתי את זה. אחרי הניתוח, הוכנסתי ישר לטיפול נמרץ. ורק להזכירכם, זמן האשפוז למי שמגיע חזק יחסית לניתוח, וזה מיוחס להשתלה ראשונה, זה שבוע טיפול נמרץ ושבועיים מחלקה. ולי ניבו תחזיות גרועות בהרבה, השם ירחם. אבל בזכות הברכה של הרבי מלך המשיח, יצאתי מטיפול נמרץ תוך 3.5 ימים, ועוד 4 ימים במחלקה. עוד 4 ימים במחלקה וכבר הייתי בחוץ. 9 צינורות הורידו לי מכל מיני מקומות בגוף, חמצן, נקזים ועוד כל מיני. וכולם היו בהלם מההתקדמות הלא הגיונית הזאת. הם לא ראו אף פעם החלמה כזאת. הרופאים בעצמם עוד לא הספיקו להקל ולצאת מההלם של העובדה שעברתי את ההשתלה. הם נכנסו לעוד הלם מאיך ששוחררתי כל כך מהר. ביום השחרור, אחי הגיע לקחת אותי להמשך שיקום התאוששות אצלם בבית. ובדרך הוא מספר לי שיש לו איזה עניין בעסק שמעיק עליו מאוד וגורם לו לחוסר נחת ומצב רוח ירוד. אמרתי לו ישר, הרגע ראינו ניסים גלויים שהקדוש ברוך הוא עשה לנו, ושאין לו ממה לדאוג, ויש רבי שיסדר הכל. פתאום אני שם לב שהוא נכנס להלם והוא מושיט את היד ולוקח את הפלאפון שלו מליד האמברקס כדי להקריא לי מכתב מהרבי שהוא פתח הבוקר. במכתב הרבי כותב לו שאינני מבין למה לו להיות בעצבות כאשר הוא רואה איך שהקדוש ברוך הוא עשה להם ניסים גלויים במשפחתם. מדהים לראות איך שהרבי שליט המלך המשיח חי וקיים ודואג לכל פרט ופרט. לא הזכרתי את זה, אבל התורם של הריאות הוא מהעדה הבדואית. עיתון ישראל היום ארגן מפגש עם המשפחה לפני הכתבה הגדולה, ובמפגש האבא סיפר שכל הסביבה שלו התנגדה מאוד ותיאר עד כמה הייתה קשה ההחלטה, אבל הוא הרגיש שאלוקים רוצה אחרת, ממש ככה הוא סיפר, ואף הלך לשלושה שכים גדולים והם אמרו לו שזה מצווה לתרום. ואותי זה ישר מקשר לנס של ג' תמוז. הרבי שליט המלך המשיח אומר בדבר מלכות של ג' תמוז, פרשת קורח, הוא אומר ככה, הוא מדבר על הניסים והנפלאות, ועד ניסים ונפלאות זה גאולה אמיתית ושלמה, ואיך שזה חודר גם בטבע העולם, שהעולם עצמו מסייע לצמיחת הגאולה. כפי שפרח מטה אהרון, פעל בטבע המטה שתהיה צמיחת הפירות בדרך הטבע, ועל דרך כפי שהיה ביציאת מצרים, שכימץ אתך מארץ מצרים, הרינו נפלאות. שנוסף על הניסים שהיו אז, הרי היה וינצלו את מצרים, באופן כזה שהגם שזה התחיל בדרך נס, הביא זה לכך שהמצרים עצמם ציו בזה לבני ישראל, הם ציו בגופם ובממונם, ונתנו יותר מכפי שביקשו. על אחת כמה וכמה בגאולה האמיתית והשלמה, כאשר יהיו נפלאות אפילו בערך לנפלאות ביציאת מצרים, יהיה זה גם כן באופן כזה שהעולם בטבע, טבע העולם עצמו, יסייע לא רק בכסף, ממון, אלא גם בריאות. ברוך השם, זכיתי להיות חלק ממש מנבואתיו של הרבי שליט המלך המשיח. הוא ממש כמץ אתך מארץ מצרים, ומות העולם סייעו לי להמשיך בהפצת החסידות ובשליחות היחידה של קבלת פני משיח צדקנו. ושמעתי שהשקד ממהר לפרוח תוך 21 יום, ככה אמרו לי בהתוועדות בשבת. וזה בדיוק הימים של האשפוז, שבוע טיפול נמרץ ושבועיים מחלקה, אבל זה שייך לנפלאות של אז, כשיצאו מארץ מצרים כנראה. כי לי הרבי דאג לנס גאולתי ממש, כמו ג' תמוז של דור הגאולה, והעביר אותי ניתוח שהוא עם 0% הצלחה, והוציא אותי תוך שבוע מבית הרפואה. אין דברים כאלה. ורבי, על דבר אחד ידעתי שאני חייב למצוא את נפשי וגופי, וזה לא לוותר, ולהמשיך בשליחות המדהימה שנתת לי עוד לפני ההשתלה, וכל זה על אף המצב של הריאות שהיו על 14%, אי אפשר לחיות עם 14%. חייבים חמצן. לפי הטבע הייתי חייב חמצן, ולא אכלתי לזוז בלעדיו. אבל אחד מהניסים שדאגת שיקרו לי, זה שיכלתי לצאת מהבית גם בלעדיו. זה היה קשה מנסוע, אבל נתת לי כוחות, ובכל מדרגה שעליתי ולקחה לי בערך חצי דקה, דאגת לתת לי כוח לחייך ולהגיד לקדוש ברוך הוא שהסבל יהיה למען גאולת עם ישראל.
ואני יכול להגיד לכם היום שחלק גדול מהספקת החמצן שלי הייתה השליחות, וכפי שחונכתי, השליחות היא אחת ויחידה, והיא קבלת פני משיח צדקנו, וצריך לפרסם בכל מקום ומקום את דברי הנבואה של מלכנו משיחנו בנביא הדור. אמנם אני לא נראה כמו חסיד חב"ד מקצועי, אבל כנראה זה הרעיון של הקדוש ברוך הוא. בכל צבא יש מחלקות, ומסתבר שאני זכיתי להיות במחלקת המסתערבים, וכיאה למסתערב, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי ללמד בכמה ישיבות של הציונות הדתית, בהר חברון ובקריית ארבע, ולעבוד עם הנוער באזור, וכידוע הקושי להחדיר שם אצלם אלה שספגו ציונות את כל מה שקשור לענייני גאולה ומשיח, וכל מה שקשור לרבי מלך המשיח שליטה. וברוך השם אני זוכה לראות בשליחותי איך שהרבה אור ממש נתפס בכלים. ואחרי שעברתי את ההשתלה החוזרת שכנזכר לעיל, זה בלתי אפשרי לעבור אותה, זכיתי שכמה מתלמידיי שם אמרו לי, חיים רותם, אתה הבאת לנו את הגאולה לחיינו, אז בזכות זה הקדוש ברוך הוא הביא לך גאולה משלך, אנחנו בטוחים בזה. רבי, אין חייל מכל הצבא המדהים שלך שהקמת ושנמצא פה, או בכל מקום אחר בעולם שלא מוסר את נפשו יום יום לאהבת הגאולה, ואני מדגיש מוסר את נפשו כי חשכת הגלות כל כך קשה, ואתה דורש מחייליך המסורים לרדת עמוק לחשכת הגלות, ואז לעלות גבוה מאוד, כשכל המסלול הזה דורש המון חמצן, ועוד יסחוב איתך כמה שיותר יהודים, והחמצן של כולנו זה מה שהורית לנו בשיחות האחרונות, בדבר מלכות. וכולנו משתדלים בכל כוחנו לדבוק בנקודה, כל רגע ורגע, כי אי אפשר בלי החמצן הזה. רבי, הגיע הזמן, אין לקדוש ברוך הוא יותר מה להסתיר אותך, וכיום זה כבר לא קשה לפקוח את העיניים. רצוננו לראות את מלכנו. אני מודה לרבי ולקדוש ברוך הוא על כל החסד שנעשה איתי, על הנס הגאולתי הזה, ומודה לו על זה שהביא אותי ליום הקדוש הזה, להודיע, לפרסם, ולספר את הנס הזה, ולהודות לקדוש ברוך הוא, שנזכה לגאולה עכשיו. יישר כוח, יישר כוח, אכן נס של גאולה אמיתית ושלימה, ונזכה בעזרת השם במהרה כולנו לגאולה האמיתית והשלימה. יש לנו כאן ילד חמוד, כמו שכולנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא להביא את הגאולה, אז הנה הילד מחפש את אביו ואמו, כנראה אבא ואמא מתוועדים, השאירו פה את הילד להתוועד, אז אבא, אמא, אנא, בואו לקחת את הילד החמוד שנמצא איתנו כאן.